רגע, רגע, אני רוצה לוודא שהכל בסדר. אני רואה שכולם נכנסים. רגע, שנייה. פעם. רגע. אוקיי. רק אני אוודא שזה על הרקורד. טי. רגע. טוב, זהו, נראה לי אני מסודרת. מקווה שאתם שומעים אותי ורואים אותי. האמת שאין עניין כאילו עכשיו לחכות כמו בבית ספר 10 דקות שכולם ייכנסו. אנחנו ממש עובדים על זה שאני מקווה שהצלחתי להקליט. כאילו כתוב לי רקורד ושכל מי שנרשם לפחות לאתגר הזוגי יקבל את ההקלטה. אז שוב אין באמת עניין, רגע, אני רוצה לסדר את זה. אז אין עניין נראה לי שנחכה שכולם ייכנסו, אני פשוט אתחיל, גם חשוב לי שזה יהיה ממש ממוקד וחזק, רגע, ואינפורמטיבי ומעניין. אז תכלס אני פשוט אתחיל. אני חושבת, אני רוצה להתחיל קודם כל, היום שהתחלתי ממש לעבוד על ההרצאה, לאן נעלמה התשוקה, אני פשוט פתאום קלטתי שזה חומר, באמת, לקורס, כאילו ל7 הרצאות לפחות, כי זה כל כך, זה מושפע מכל כך הרבה גורמים, וזה כל כך רחב, שאמרתי לעצמי, תפסת מרובה לא תפסת, והחלטתי לקחת כיוון אחד, אז תחזיקו בתודעה שכל מה שאני אומרת היום הוא מאוד משמעותי, אבל, ונכון, ומבוסס, ועם מחקרים וכולי, אבל תפסתי כיוון אחד, ויש לזה עוד המון היבטים, ואפשר ממש להיכנס לזה לעומק. אני בן אדם כזה שאני מאוד מאוד אוהבת לדעת דברים לעומק, אז יכול להיות שגם בגלל זה עכשיו נתתי את ההקדמה הזאת, יש אנשים שכאילו לא צוללים לעומקם של דברים, לי ממש משמעותי, אז תדעו שאני תופסת עכשיו איזשהו כיוון שהוא משמעותי, לפחות הוא גם הכי דיבר אליי, ומדבר אליי בזוגיות שלי, אז נתמקד בו, ובעזרת השם עוד יהיו הרבה הזדמנויות, נרחיב בהמשך. אז אני חושבת שאני רוצה להתחיל בנושא הזה של לאן נעלמת התשוקה. אני חושבת שזאת שאלה, למה בחרתי את השאלה הזאת? כי פתאום רציתי שאנשים יבינו את כל המהות של למה בכלל חשבתי לעשות דבר כזה שנקרא אתגר זוגי. וזאת הייתה השאלה הראשונה שעלתה לי לראש, שישבנו עם חברים לפני איזה חצי שנה או קצת יותר, וזה כבר כל הזמן מחרסם לי ואני עובדת על זה, אבל זה לא הצלחתי לעטוף את זה למשהו, ופתאום, ממש בשיחה מאוד מאוד כנה, אוקיי? דיברנו על זה שתכלס, אם נהיה כנים אחד עם השנייה, התשוקה עם השנים נעלמת. זה קשור להרבה סיבות שאנחנו נפרט ונרחיב, וגם אני אסביר למה זה קורה, אבל זה היה כמו, אתם יודעים, זה כמו איזה הערה כזאת באלף, כי פתאום כאילו חברים שלך, כמוני כמוכם, לא עכשיו איזה אנשים עם איזה דרמה גדולה בחיים שלהם, בטח שבטח אם יש דרמה גדולה, אבל גם אנשים, נקרא לזה, עם זוגיות רגילה, שהתחתנו מהסיבות הנכונות, נקרא לזה ככה, ברוך השם, רוב האנשים היום ב-2025 מתחתנים מבחירה, אוקיי? יש כל מיני יוצאי דופן וכל מיני כאלה שלא מתחתנים מהסיבות הנכונות, אבל רוב האנשים, נקרא לזה ככה, לפחות את הצעד הראשון הם עושים מהשיקולים הנכונים, ויש איזה משהו שפשוט קורה, הוא פשוט קורה, אנחנו לא בוחרים בו, אף אחד לא עושה בכוונה לוחץ על כפתור, אוי, היום לא בא לי, היום אין לי תשוקה אליך, אוי, אני לא יותר מרגיש אלייך תשוקה מינית, לא, אנחנו אפילו עם תשוקה אינטימית עושים רק כי צריך, או הרבה פעמים נשים היו מגיעות אליי, אני אשתף הרבה דברים מהקליניקה,
הרבה פעמים אנשים היו מגיעות אליי, אני מדברת בכנות, אני מדברת בגוף ראשון כי אני אישה, אבל כמובן כל מה שאני אומרת רלוונטי לשתי המינים. הרבה פעמים בזוגות היו אומרים לי, לא, אני באינטימיות עם בעלי כי אני אוהבת אותו, אני מאוד אוהבת אותו, אבל ולכן אני עושה את זה, מה אכפת לי, זה כמה דקות וזהו. זאת אומרת, לא איזה מקום של תשוקה ואיזה אינטימיות וזה לא שוב, היא לא בחוויה שלה, אין פה איזה בעיה, היא אוהבת אותו, אבל היא לא בתוך העניין, זאת אומרת, היא לא אינטואיט, היא כאילו ליד בשבילו. יש לזה גם המון הסברים, ואותו דבר גברים, כאילו מאוד כזה הכניסו לתודעה, אני לא יודעת אם אתם מכירים את הרב מני פרידמן, אבל הוא סופר והוא גדעות ופילוסוף והמון דברים, והוא כל הזמן מדבר שהכניסו לגברים איזשהו, מאוד הצליחו, הוא כתב את זה גם בספר שלו, להכניס לגברים את הנושא הזה שיחסים אינטימיים, זה צורך. זאת אומרת, אתה לא מקבל את זה, אז יכול להיות שתפזול החוצה, יכול להיות שתסתכל בשדות זרים, מה שנקרא. ובלי ששמנו לב, זה מאוד מאוד חודר לתוך הזוגיות, יש כמו איזה סטרס סמוי כזה, שאני צריכה אולי לספק את בעלי, כי אם אני לא אספק את בעלי, אז יקרה משהו, או הזוגיות שלנו לא טובה, אם אנחנו לא באיזושהי תדירות מסוימת, באינטימיות, או בכלל, אנחנו באינטימיות והכל בסדר, אבל אין תשוקה, אין תשוקה, אני לא מתרגשת, הרי תשוקה זה לא רק אינטימיות מינית, זה גם, פתאום אני מתרגשת שבעלי חוזר הביתה, פתאום אני מתרגש שאני רואה אותך, פתאום אני, כמו שהם מתרגשים שיש תשוקה לאוכל ולימודים וקריירה, יש גם תשוקה זוגית. וככה, באמת השיחה החברית הזאת שממנה התחלתי את ההרצאה, שהתחילה בשיחה מאוד כנה, אף אחד מאיתנו לא כזה אמר, טוב, יש פה איזה בעיה. פשוט באמת כל אחד דיבר ואמר, תכלס, בוא נודה לאמת, יש משהו שקורה לתשוקה והתשוקה יורדת. ואני מתעסקת המון עם זוגיות, ובאמת שגם הזוגות שבאים אליי הגיעו אליי המון פעמים אני לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה בעיה, כי אני לא רואה את זה כבעיה, אני תכף ירחיב למה. אני רוצה אפילו, יש לומר, לנרמל את הדבר הזה, של קודם כל להגיד למי שמרגיש שהתשוקה שלו ירדה, הוא בריא, הוא בסדר, הוא נורמלי, ואני אסביר למה, ואתם תבינו, וכל הקודקודים שלכם יתחברו. זאת אומרת, הכל בסדר, בואו קודם ננשום ונגיד, יש פה איזשהו תהליך שקורה. אוקיי? יש פה איזשהו תהליך של זוגיות שמתחילה באיזושהי תשוקה, ולאט לאט יורדת. אני חושבת שהיא לא כל הזמן גם נעלמת. יש כאלה זוגות שאולי גם יגידו שהיא לא נעלמת לגמרי, היא מופיעה לפעמים. לפעמים יש חופשות ביחד, או יש איזה רגע כזה שפתאום הוא הפתיע אותך, ופתאום הלב שלך יצא, או שפתאום מה את עשית איזושהי מחווה, או כל מיני כאלה רגעים כאלה, שזה פתאום כן מופיע כזה ברגעים, אבל אני חושבת שבאחוזים גבוהים, היא כן באיזושהי אוטומציה, היא באיזושהי שגרה כזאת. אז חשוב לי להתחיל ולהסביר, קודם כל נבין מה זה תשוקה. אני חושבת שאנשים חושבים שתשוקה זה בא לי. זה המקום הזה של בא לי משהו. הרצון הזה, כמו שמראים לנו בהוליווד, שרבים, פיצוצים, או יש איזה קונפליקט, ופתאום צד אחד מתעשת על עצמו, ומתנשקים, מתחבקים, ויש כאילו איפה הייתה המריבה, ואיפה מה שהיה. שזה לא עובד ככה. אני לא יודעת מה איתכם, אני יודעת מה איתי, אני מדברת בגוף ראשון תמיד בהרצאות שלי, אני יודעת שכשאני עצבנית על הקיבה, הדבר האחרון שבא לי זה שנייה אחרת, בוא נתחבק, שנייה, אני רוצה לדבר על מה שהיה, בוא נדבר, לא ניצוצות ולבבות שנייה אחרי. ומאוד מחזירים לנו לתודעה שזה צריך לבוא כשאני מרגישה, כשאני נופלת עליי רוח הקודש, ככה אני קוראת לזה, או כל הכוכבים מסתדרים, אנחנו בדיוק בתזמון מסוים, יצאנו לדייט וחזרנו הביתה, ובתזמון מסוים לא היינו מוסכים בדעת, אם זה בטלפון או בסרט, או עם הילדים או לא משנה מה, ופתאום יצאה איזושהי אינטימיות ופרץ רגשות, והייתה תשוקה. אז קודם כל אני רוצה לפוצץ את המיתוס הזה ולהגיד, תשוקה זה לא דבר ספונטני. וזה צריך להפיל למלא זוגות שצופים בי עכשיו, הסימונים. יש לנו איזשהו עניין בתחילת הקשר שתשוקה היא ספונטנית, והיא ספונטנית בתחילת הקשר. כי מה היא תשוקה? תשוקה בעצם בנויה, תחשבו על זה רגע, על כל
מה שאני לא יודעת, על המסתוריות, על הסקרנות שלי, ולכן יש בתחילת הקשר המון המון תשוקה. בתחילת הקשר, תחשבו, ופתאום, אני שוב מדברת בלשון נקבה, אבל תדמיינו את זה בצורה הדדית, הוא פתאום שולח הודעה, פעם ראשונה, היה לי כיף איתך, הלב שלי מחסיר פעימה. פתאום הוא אומר, איזה יפה את. הלב שלי מחסיר עוד פעימה. הוא אומר לי, וואי, את ממש מרגשת אותי, אני אוהב אותך, אני רוצה להיפגש איתך. או שאת אומרת לו, וואו, איזה מהמם אתה, איזה חתיך אתה, איזה גבר אתה, איזה חכם אתה. כל הדברים האלו הם מרגשים, וריגוש שווה תשוקה, אוקיי? ויש את זה בתחילת הקשר, אני לא יודעת להגיד את זה, אבל במסות, מה שנקרא. כי כל דבר אנחנו מגלים אחד על השנייה. פתאום ממשיכים עוד פגישה. פתאום, וואו, אני המשכתי עוד פגישה, איזה מרגש. פתאום יש איזה הפתעה כזאת שלא ציפיתי לה, של פתאום ראיתי איך הוא מתנהג כשיש פנצ'ר בגלגל. איזה מרגש זה. זאת אומרת, כל דבר הוא מאוד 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 ראשוני, הוא מאוד מרגש ומייצר תשוקה, ולכן היא במינונים גבוהים. אני אפילו אגיד ויאמר שזה לא רק ממש בהתחלה, זה לדעתי ממשיך, אולי אפילו עוד קצת בשנים הראשונות, תלוי בזוגיות שלכם, ואיך בניתם אותה, ומאיזה נקודה התחלתם, אבל אני כן חושבת שתשוקה ברמה כזו או אחרת, היא מחזיקה מעמד בשנים הראשונות, בטח אם מתחתנתם אחרי 5 שנים, או אחרי חודשיים, או אחרי שבועיים, זאת אומרת, הכל זוג והסיפור שלו, אבל כן, יש איזו חדוות גילוי כזאת, אפילו בילד הראשון, של פתאום, וואו, איזה אבא אתה, איזה אישה את, איזה אמא את, איך, אני זוכרת שכשממש בהתחלה שהייתי יוצאת עם עקיבא, קודם כל עזבו את זה, שכשהוא היה מתקשר אליי, אני כל הזמן מספרת על זה, שזה אלוקים מתקשר אליי, כאילו אני עכשיו מסננת את כל ההודעות, לא עונה לאף אחד, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, סוגרת את הדלת, עקיבא התקשר 100% איתו, אוקיי? היום הקשב שלי, קודם כל, יכול להיות שלפעמים אני אפילו יענה לו כזה, ויגיד לו, עקיבא, שנייה, אני פה עם הבנות, או שנייה, יש פה איזה קרייסס, או עבודה, או הוא בקרייסס, והוא יענה לי ויגיד לי, דחוף, או כזה, כן? זאת אומרת, איפה השגרה של היום למה שהיה בתחילת הקשר? אז היה, בוא נודה על האמת, המון המון סקרנות. עוד משהו שקורה בתחילת קשר, זה שיש המון זמן. זאת אומרת, באופן לא מודע, כן? אנחנו רוצים לבלות המון זמן ביחד, כדי לגלות, כי אנחנו סקרנים. אז אנחנו נפגשים, ואז אנחנו רוצים עוד פגישה, ועוד פגישה, ומדברים בשיחה בטלפון חצי שעה, בשעה, ו5 שעות. זאת אומרת, בלי שאנחנו שמים לב, יש המון זמן להשקיע בזוגיות. והדבר השלישי שקורה, זה שבעצם יש גם מחויבות. זאת אומרת, ברגע שאני מסתכל על מישהי, או אני מסתכלת על מישהו, ואני אומרת, אוקיי, אני בעניין שלו, או הוא בעניין שלי, ומה שנקרא, בא לי עליו, אז אני גם משקיע, אני מחויבת. זאת אומרת, אני אקבע איתו, אני אעמוד בזה, אני לא יבריז לו, אוקיי? אני שוב מדברת על זוגיות בריאה, כי יש גוסטים וכל הדברים האלה, אבל זוגיות שצמחה לכדי מערכת זוגית בריאה לאורך שנים. אז אני מחויבת, אז יש לי גם זמן, גם אני מחויבת, וגם אני מתרגשת, כל דבר מרגש אותי, כל דבר מסקרן אותי. 3 הדברים האלו בונים תשוקה. עכשיו, מה בונים במקביל לתשוקה לאורך השנים, וזה ממש חשוב שתבינו, חברות, אוקיי? למעשה, את כל הסקרנות שאנחנו מפתחים בתחילת הקשר, זה בשביל להכיר את הבן אדם. ככל שאני מכירה אותו, מה קורה? אני חברה שלו, הוא חבר שלי, אוקיי? כמו חברות בין שני אנשים, בקולגות בעבודה, בכל מקום. ככל שאנחנו יותר עוברים חוויות משותפות, אנחנו הופכים להיות חברים, אוקיי? החברות היא בנויה על כל המשותף. זאת אומרת, ככל שאני אעבור אתגרים בחיים, יש אלה קשיים כלכליים, אתגרי פוריות, אתגר עם אחד הילדים, אתגרים עם כמה ילדים, אתגרים עם המשפחה המורחבת, עם החמות, עם האמא, עם הסבתא. זאת אומרת, האתגרי החיים, בוא נקרא לזה ככה, העצירות, התחנות אוטובוס האלה, שיש לנו כל פעם עם משהו, זה בעצם מייצר חברות. גם הדברים הטובים, פתאום יש לידות משותפות, נולד לנו ילד, וואו, פרי היצירה של האהבה שלנו, איזה של שנינו, זאת אומרת,
יש לאורך השנים, בגלל הסקרנות של התשוקה בהתחלה, הדבר שנבנה בצורה משמעותית זה בעצם החברות. גם קונפליקטים, אני ארחיב על זה תכף, גם קונפליקטים ומריבות בונות חברות, אוקיי? כשאני רבה עם בעלי, כשאני לא מסכימה איתו, או הוא לא מסכים איתי, או הוא נפגע ממני, או אני נעלבת ממנו, יש הזדמנות לשיח, יש הזדמנות לדיבור, אוקיי? לפתור את זה, לנסות להבין מה קרה, או אם לא לפתור את זה, לנסות להבין איך אנחנו יכולים לחיות עם הפערים בינינו, או זאת אומרת, יש איזשהו רצון ליישב את הדברים, גם אם לא מסכימים עליהם, מה שנקרא. כל הדברים האלה בונים חברות. וזה מבחינתי, אם עכשיו נסגרת ההרצאה מאיזושהי סיבה, היקום, לא יודעת מה, איראן מפציצה אותנו, בא לי שתזכרו את זה. שני העקרונות שחייבים להתקיים בזוגיות בריאה ותקינה, והם סותרים אחד את השנייה, זה חברות ותשוקה. שני העקרונות האלה, אם הם לא קיימים בזוגיות, ואני אגיד את זה בצורה הכי בוטה שיש, אין מערכת זוגית. אם חסר תשוקה, חסר משהו, אם חסר חברות, חסר משהו. על שניהם אפשר לעבוד, את שניהם אפשר להשיג, אבל זה שני עקרונות שחייבים להתקיים כדי שתהיה מה שנקרא אהבה, שלום ורעות. אבל אני ארחיב עכשיו. למה הם סותרים אחד את השנייה? כמו שהסברתי, הסקרנות והריגוש שבעצם תשוקה בנויה עליהם, היא בעצם נובעת מהאי ודאות, מהדברים שאני לא יודעת, נכון? ככל שאני מגלה, לפני כן לא ידעתי, ככל שאני מגלה, אני מתרגשת. אבל בעצם זה תשוקה, הדברים שאני לא יודעת, אוקיי? אבל תדמיינו כאילו, נכון, הרבה פעמים שטסים לחול, ופתאום רואים איזה נוף יפה, או אפילו מתחדשים בבגד, אוקיי? או כל אחד דוגמה שמתחברת אליו, אבל יש איזה ריגוש, כי זה משהו חדש, איזה בגד חדש שאני לובש, או איזה נוף יפה שאני רואה, או אפילו, אני מדבר במושגים של עקיבא, הקריירה, שפתאום להצליח לסגור איזושהי עסקה, שהוא מלא זמן רצה, זה נורא מרגש אותו, כי הוא עבד על זה מאוד, וזה משהו חדש שהוא רצה, והוא הצליח להשיג, אז הוא נורא התרגש. זאת אומרת, זה בנוי על כל הדברים שאנחנו לא יודעים. וחברות, בדיוק הפוך. היא בנויה על כל הדברים שאני יודעת. זאת אומרת, ככל שאני יודעת יותר על בן הזוג שלי, והוא יודע עליי, ככה יש יותר חברות. עכשיו, מה שקורה, שאמרתי לפני כמה משפטים, שבעצם לאורך כל השנים, רגע, שימו לב שאתם כולכם על מיוט וזה, שבעצם לאורך כל השנים, מה שקורה זה שהחברות הרבה יותר באופן טבעי, כן? אף אחד לא עושה לנו בכוונה, באופן טבעי החברות הרבה יותר מתהדקת. וככל שהיא יותר מתהדקת, אז התשוקה דועכת. כי אמרנו שסותר אחד את השני, כי אם אני יודעת יותר על בן הזוג שלי, אז אני פחות לא יודעת עליו, ואם אני פחות לא יודעת עליו, אז כבר אין לי כל כך מה לגלות עליו, ואין כל כך מה לגלות עליי. מדי פעם הוא מגלה עליי איזושהי תעוזה, אוקיי, איזשהו משהו מדהים. אני יכולה להגיד לכם, שתף בגוף ראשון על מה שאנחנו עברנו עכשיו, את הלידה השקטה, אני יכולה להגיד לכם שזה אירוע משנה חיים, הדבר הזה, כי באמת שנינו גילינו אחד את השנייה באיזשהם עוצמות, באיזשהם כוחות שאני לא מאחלת לאף אחד לעבור את זה, אבל זה קורה לך משהו שהוא מאיר באלף את הזוגיות, כי פתאום אתה מגלה איזשהם תעצומות מטורפות, איזשהם תכונות על הזוג שלך שברוך השם, כן, לא הייתי צריכה לראות עד היום, אבל פתאום גיליתי את עקיבא ברגעים הכי קשים שלי, הכי נמוכים שלי, הכי חשופים שלי, וברוך השם אנחנו ביחד נהיה 18 שנים. אז יש כל החיים מה לגלות, אבל עדיין זה בפיקים, זה באמת באירועי קצה, זה באמת בשגרה לא קורה, כי בשגרה החברות נבנית. השגרה מבוססת על תביא לי, תחזיר לי, אם יש ילדים, מה עם הילד הזה, איפה הילד הזה, אם יש כל מיני אתגרים של טיפולי פוריות, אז זה מה קורה, וזה הופך את הזוגיות למאוד שגרתית, ובכללי, זאת אומרת, היום יום שלנו הוא שגרתי, כי אנחנו צריכים, וזה הדבר הבא שאני רוצה להגיד, לשרוד. אנחנו כבני אדם, אוקיי, זה משהו שכל המחקרים מדברים עליהם, כבני אדם, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אנחנו מוכוונים בעצם לשרוד. זאת אומרת, אנחנו מגיעים לעולם הזה, ואז המנגנון האוטומטי שלנו הוא הישרדותי.
אוקיי? תשימו לב, אוקיי? אני תמיד אוהבת להגיד את הדוגמה הזאת, היא נוראית, אבל את הדוגמה הזאת של השביעי באוקטובר, שברגע שהיה השביעי לאוקטובר, אז אין בן אדם בעולם שלא יתעורר במחרת ויתחיל לדמיין איפה הוא הולך להתחבא. או מה הוא הולך לעשות, או אם אין לו ממד, איך הוא בונה ממד, או שבעלי יוציא רישיון לנשק, זאת אומרת, אף אחד לא יתחיל לחשוב איך הוא שומר על עצמו, אוקיי? זה מחשבה הישרדותית. אנחנו במדינת ישראל, זאת אומרת, אם רוב העולם הישרדותי, אנחנו נראה לי פי 5. דרך אגב, עשו מחקר מדהים בשוויץ, בדקו את ארובות העיניים, שאתם יודעים, אנשים משוגעים, אז רואים את זה תמיד בעיניים שלהם, נכון? באדם משוגע תמיד אתה רואה בעיניים שלו, דרך העיניים, כי אתה יכול לראות אם הוא לא איתנו כזה, ודבר מטורף הזה שגילו שרוב האנשים יש להם נגיד 2 או 3 סיבובים כאלה מסביב לעיניים, ומשוגע נגיד יש לו 10 או 9, אני לא מדייקת במספרים, אז לישראלים יש 6 או 5. זאת אומרת, אנחנו לא משוגעים, כן? אבל אנחנו לא רגועים בנחת. אז הדבר הזה, ההישרדותי הזה, שכל הזמן דופק לנו על הדלת של לשרוד, הוא מכבה תשוקה מספר 1. ועכשיו אני רוצה להיכנס, בעצם הבנו על השני עקרונות האלה, אני חוזרת על זה כדי שזה יישב לכם, 2 עקרונות שחייבים להתקיים בזוגיות שהם בעצם חברות ותשוקה, 2 העקרונות האלו הם למעשה סותרים אחד את השנייה, אוקיי? חברות בנויה על הידוע, תשוקה בנויה על הלא ידוע, ועכשיו אני נכנסת למה גונב את התשוקה, חוץ ממה שאמרתי הרגע, שבעצם זה ההיכרות. ככל שאני מכירה יותר את בן הזוג שלי, אז בעצם ככה אני פחות... Yes, говорит. הלו. רגע, תורידו, שנייה, אני הלו. אנסה. רגע, אני אנסה, אני לא אוריד אתכם. מי שלא על מיוט, שיוריד את עצמו. רגע, אני רוצה לבדוק איפה אני עושה את זה פה. טי. שים מיוט אול ויש איזה נקודה כזאת לסמן וי. רגע, קודם כל תודה למי שאמרה לי את זה. רגע, אני פשוט רואה את זה פה. יש לי או ליב או בנקודות. רגע, סליחה על העצירה הזו. רגע, אולי פה. רגע, טוב, לא יודעת אם הצלחתי. רגע, מה זה? רגע. לא יודעת, אני לא אפסיק בינתיים. יופי, אני רוצה לפתוח את הנושא. אז בעצם יש לנו את החברות ואת התשוקה, ועכשיו אני רוצה, חוץ מהמימד הזה, שבעצם ככל שאני מכירה את בן הזוג, ככה אני בעצם בונה חברות והתשוקה הדועכת, אני רוצה בעצם לדבר על גנבי התשוקה. אז למעשה, יש כמה גנבי תשוקה, שחשוב להבין אותם ולהפנים אותם ולהכיר אותם, כי הם בעצם מה שיכולים לגרום לנו לצאת מזה, זאת אומרת גם כמו להעיר אותנו מזה. הדבר הראשון זה עייפות וסטרס, שהרגע אמרתי. המנגנון האוטומטי, כשאני עייפה, או אני באיזשהו סטרס, אז האנרגיה שלי לא פנויה. אין לי אנרגיה להיות עכשיו בתשוקה, כי אני מגויסת, אני מתה מעייפות, אוקיי? אני רק רוצה לישון. או אני באיזשהו סטרס, המוח שלי חושב על 7,000 דברים, ואני לא מסוגל לפנות תאים במוח שלי, לא רק לזוגיות בכלל, לתשוקה אפילו, אני אגיד לקריירה, לעבודה, לאוכל, לכל דבר, כאילו זה מכבה הכל. הסטרס והעייפות, דבר ראשון, מכבה תשוקה. דבר שני, יש כמובן את כל התרופות, מי שלוקחת הורמונים והכל, זה משהו שחשוב לבדוק, באמת, יש לזה המון מחקרים, חשוב מאוד מאוד לוודא את הדבר הזה, אבל once ניטרלנו את כל הדברים האלה, העייפות, אני אקרא לזה גלולות, יש גם כל מיני סוגים של, גם מחזור לפעמים, זאת אומרת, יש המון דברים אצל המערכת ההורמונלית של האישה שיכולה לדכא תשוקה, אוקיי? לידות מדכא תשוקה, זה קורה באופן טבעי, מהסיבה הפשוטה שאנחנו, כשאנחנו יולדות, שוב, אנחנו חוזרים למנגנון ההישרדותי, כי בעצם התינוק תלוי בי, אוקיי? אם אני ילדתי עכשיו תינוק שהוא יכול לשרוד ולחיות רק בגללי, או בזכותי נקרא לזה ככה, אז למעשה הוא תלוי בי, ואז יש כמו איזה מעין בועה שהיא נורא בריאה, ברוך השם שיש את זה, אבל אני לא יכולה להתפנות לשום דבר אחר חוץ מלתינוק שלי, אני כמו באיזה בועה כזאת, ואני כל כולו שלו, ודרך אגב, זה תמיד רואים את זה גם אם יש עוד ילדים בבית, שמאוד קשה גם להתפנות אליהם ממש בתחילת
הרגעים הראשונים של אחרי הלידה, את כל כולך סביב התינוק, וזה איפשהו בריא. זאת אומרת, יש לנו כל מיני פיקים שהם שינויים הורמונליים טבעיים, שהם קורים והם בסדר, שהם מכבים את התשוקה. אבל, מה שקורה לנו, זה שכל הדברים האלה שהרגע אמרתי, באופן לא מודע, מייצרים איזשהו הרגל של חיבוי תשוקה. ואז אני כבר לא יודעת במוח שלי, ואני מדברת בלשון נקבה, אבל זה רלוונטי גם לגברים, אני לא יודעת לייצר רגע את הרגע הזה שתתעורר לי התשוקה. כי אני כל הזמן באיזשהו מנגנון של חיבוי תשוקה, של עייפות, של סטרס, ואני אגיד משהו נוסף, של שליטה. עכשיו, שליטה זה לא מלשון שתלטני, אוקיי? זה לא אנשים שתלטנים. זאת אומרת שככל שאני בשליטה על החיים, כי אני בהישרדות, אוקיי? אני צריכה שליטה, אני צריכה לדעת באיזה שעה הילדה חוזרת, אני צריכה לדעת מתי את חוזר מהעבודה, אני צריכה לדעת מה אוכלים ומתי אוכלים, נכון? כי אם לא נאכל כולנו נמות, ואם לא נשתה מים כולנו נמות, אני צריכה להיות בשליטה על מה שקורה. זה לא שליטה מלשון שתלטנות, אלא מסגרת של החיים. ככל שאני בשליטה על החיים, ככה גודל, אני אקרא לזה הפחד שלי, או היכולת שלי להתמסר. כי בעצם המוח כל הזמן אומר לי, תשלטי, תשלטי, תשרדי, תשרדי, ומה שתשוקה וריגוש וזוגיות ואינטימיות מינית וכו', היא רוצה בדיוק את ההפך משליטה. היא רוצה את השחרור. אבל המוח שלי כבר לא יודע לעשות את זה. הוא כבר לא יודע להגיד לי, שוב, אני מדברת בגוף ראשון, הנהל תשתחררי, עכשיו הכל בסדר, יש שעה אחת ביום, ערב אחד ביום, ערב אחד בשבוע, ערב אחד מתי שאת רוצה, שאת לא צריכה לשלוט על שום דבר, הכל בסדר, אף אחד לא ימות. והמוח שלנו כבר כל הזמן שולח לנו מסרים. אז עכשיו בעצם אני רוצה להרחיב, להגיע לעוד איזשהו נושא שחשוב לי להתמקד גם בו, שבעצם אם אני מודעת לכל הגנבי התשוקה האלו, אז נשאלת השאלה, איך אני מחזירה לעצמי את התשוקה? אוקיי? אם בעצם אני עייפה, ואני בהישרדות על החיים שלי, ויש לי כל מיני אתגרים, וכל מיני סיטואציות של החיים שקורות באופן טבעי, אז איך אני מחזירה לעצמי את הדבר הזה? אז קורים פה שני דברים. הדבר הראשון, ואני ממש מקווה שאם גברים לא צופים בי עכשיו, אז לפחות תשלחו להם את הלייב. מי שנרשם לאתגר הזוי אמרתי, יקבל את זה בעזרת השם. הדבר הראשון שצריך להבין, שכדי להחזיר תשוקה, צריך קודם כל להבין ולהסתכל במראה, ולהיות מאוד כנה וכנה עם עצמכם, ולהגיד לעצמכם, אנחנו לא משקיעים בזוגיות, הזוגיות לא מקום ראשון, ולהודות בזה. דבר ראשון, להסתכל במראה, ולא לטאטא את זה, ולא להגיד, לא, אבל אנחנו כן יוצאים מדי פעם לחופשה, לא, אנחנו ממש סבבה, ומדי פעם כן אני בתשוקה עם בעלי, לא. זה לא צריך מדי פעם. אני רוצה להגיד עוד משהו, תשוקה היא גל. זה מאוד מאוד חשוב לזכור את זה, אוקיי? זה גל, זה עולה, יורד. עולה, יורד. זה אף פעם לא יהיה ככה, וזה מה שמיוחד בתשוקה, שהוא תבלין, הוא הפלפל, הוא המלח. אם הוא כל הזמן היה סטטי, אז הוא לא היה יכול להיות תשוקה. אוקיי? תשוקה זה משהו שצריך לבוא, ללכת, וזה בריא. הרעיון הוא שמה שאנחנו עושים, שאנחנו כל הזמן הוא הולך, והוא אף פעם לא בא. זה הבעיה. אנחנו רוצים שהתשוקה תגיע, גם לא רק תלך. ואז בעצם מה שקורה זה שאם אני מסתכלת במראה, ואני שואלת את עצמי, הנהל, תהיי בכנות עם עצמך, כמה במהלך השבוע, אני רוצה להגיד לכם, אני ועקיבא מדי פעם כל הזמן הולכים לייעוץ זוגי, אמרתי לכם, יש לי סריטה, אני מאוד אוהבת ללמוד את הנושא הזה, ואני לא אשכח שאחת הפעמים היועצת הזוגית, שהיא חצי חברה שלי, אומרת לי, תגידי, הנהל, הכי בכנות, מתי יוצא לכם להיפגש בצורה אינטימית? כאילו, מתי, יש לכם יום כזה בשבוע? יש לכם איזשהו זמן שהוא שלכם ממש? כאילו, מסתכלים אחד על השנייה. מסתכלים. חושבים. אומרת, תקשיבי, אין לנו יום ספציפי. אז היא אומרת לי, מאיפה אתם חושבים שתבוא עליכם רוח הקודש? אתם חושבים שזה ייפול עליכם משמיים? אין דבר כזה ספונטניות בתוך הזוגיות, כי אין שום דבר, גם אם אני רוצה דייט בהפתעה, זאת אומרת, גם אם אני רוצה להפתיע את עקיבא במשהו,
שהתרגש, אני צריכה לנהל את זה, זה כבר לא ספונטני, כי אני צריכה לקבוע את הלו"ז, צריכה להתקשר למישהו, אני צריכה לסכם את הדייט. זאת אומרת, יש איזושהי פיקציה מטורפת, שגם את זה מניס פרידמן אומר, שכמו, להבדיל, להבדלות, כמו את השואה, היה צריך שקר מאוד מאוד מאוד, שהראש התעמולה הנאצית אמר שככל שתשקר יותר פעמים את השקר, ככה אנשים יאמינו לסיפור. אז ככה זה כל הסיפור הזה של התשוקה, אתם לא מבינים עד כמה הוא מושתת במוח שלנו, שתשוקה צריכה להגיע, להופיע משום מקום, היא פשוט צריכה לקרות, וזה פשוט לא מסתנכרן עם המציאות. העובדה ש7,000 זוגות בתוך הלופ הזה. אני גם רוצה להגיד אפילו יותר מזה, אני חושבת שרוב הזוגות, לפחות ממה שאני יצא לי לפגוש בקליניקה, עם הרצון לשקם את הזוגיות שלהם ושיהיה טוב אחד לשנייה ולעשות משהו, הבריאים אולי אפילו אני אגיד את זה, זה קורה להם, כי החברות התהדקה, אז ברור שהתשוקה דעכה, זאת אומרת זה משהו שאנחנו רוצים שתהיה חברות, אנחנו רוצים שתהיה פתיחות, אנחנו רוצים שתהיה תקשורת, אז אני אפילו רוצה להגיד שזה איזשהו, אפילו אולי משהו לא בריא, אבל זה תהליך טבעי, כן, חד משמעית. אז קודם כל, להבין שאין דבר כזה ספונטניות באינטימיות. צריך לקבוע זמן. זה לא מעניין אותי כמה זמן, כמה ימים, מה הפעם בחודש, לא מעניין אותי. כל זוג צריך לדבר עם עצמו בצורה כנה ופתוחה, וממש לשתף בכנות, ושתדעו לכם שכנות זה דבר שנראה לכם מאוד טבעי בזוגיות, וממש לא. זה דבר מאוד מאוד קשה. להיות חשוף ופגיע ולהגיד אני זקוק לככה ואת זקוקה לככה, ואז מגילים שיש פערי חשק מה שנקרא, ולראות מה עושים עם זה, זה מאוד חשוף, זה לא דבר קל לעשות. ופערי חשק מייצרים המון פעמים תסכול, כי פתאום לצורך העניין היא רוצה או הוא רוצה ואת פחות, או אתה פחות, ואז פתאום אתה מרגיש דחוי, ולהיות בעמדה של הדחוי זה מעליב, בטח שבטח אם זה פצע ילדות שלך וכולי, אוקיי? לא ניכנס פה לעניינים כאלו, אבל אם זה פצע שלך דחייה, זה עניין שהבן זוג דוחה אותך, או את דוחה אותו. וצריך שנייה לנשום לתוך זה, ולהיות עם חוסן נפשי, להכיל את זה ולהגיד, אוקיי, בסדר, אין לי בעיה שהיום לא, אבל בואי נדבר, נראה מה כן, לא רק מה לא, ואיך אפשר. עכשיו אני רוצה לדבר את האיך אפשר, ומה שהתחלתי להגיד מקודם, שאם גברים יקשיבו לי, זה יהיה מהמם. אמרנו, יש שני כוחות שחייבים להתקיים בזוגיות, חברות ותשוקה, ויש עוד נושא שאני רוצה להגיע אליו, וזה, אני קוראת לזה מזון. יש שני מזונות, אוקיי? כמו שצריך להזין את עצמנו באוכל ושתייה, אוקיי? חומרי. יש מזון רגשי, רוחני, נקרא לזה ככה. אז הרוחני, מי שדתי זה כל העולם התורה, מי שלא דתי זה כל עניין הרוח, והרגשי, ועל זה אני אתמקד, בעצם זה המזון שהזוגיות חייבת. עכשיו, מה אני מתכוונת חייבת? כמו שצמח חייב מים. אם אין לו מים, הוא מת. ואני ארחיב. מזון רגשי לזוגיות מתחלק לשני סוגי מזונות. יש את המזון האנושי, אני קוראת לו, החברי, אוקיי? המזון האנושי זה בעצם היכולת שלי להיות חבר. להיות חבר זה אומר, אני קשוב לך, את קשובה לי, אני מכבד אותך, אתה מכבד אותי, אני מבקש ממך משהו, אני מבקש ממך לעשות לי קפה, את עושה, אני מבקשת ממך לזרוק את הזבל, אתה עושה. חשוב לי שנדבר על קושי שמאוד מאתגר אותי בזוגיות שלנו, בעבודה שלי, בחיים שלי, ואתה מקשיב, ואני מקשיבה לך. זאת אומרת, מזון רגשי שהוא קשור בעצם לכל העולם של החברות. אני חושבת שהרבה זוגות במקום הזה, הם מצליחים לתקשר את זה. אני חושבת ששם, הרבה פעמים גם בזוגיות, בקליניקה שאני רואה, ברגע שיש מודעות לזה, שזה עניין, שזה חשוב, אז פתאום אני מבקשת ממנו, תקשיב, ממש חשוב לי, שמדי פעם תיקח ממני את כל העניין של ארוחות ערב, לא יודעת מה, אז צריך להיות מאוד פרקטי, בימי חמישי בערב, ולא רק להגיד בכללי, ואז כן, זה משהו שיכול לקרות, זאת אומרת, הרבה יותר קל לנו לתקשר את המזון של החברות, ולהגיד מה יותר מפריע לנו, מה יותר חסר לנו, מה יותר אנחנו זקוקים, מה פחות, מאשר, אני אגיד את זה, המזון השני, שהוא בעצם המזון לגבריות, והמזון לנשיות.
ועוד פעם מדבר בלשון נקבה, אבל תמיד תסתכלו על זה משני הצדדים. המזון לנשיות ולגבריות, זאת אומרת, אם אמרנו שיש המזון האנושי, שזה המזון החברי, אוקיי? שזה יותר ממש התפעול היוממי, השגרה, בטלות, החברות, האמון, הביטחון, אוקיי? אז בעצם המזון הנשי, ואני רוצה קצת להיכנס, להרחיב קצת, אני נותנת לכם המון מידע, והלוואי ותיקחו משהו אחד מכל ההרצאה הזאת. אני רוצה קצת להרחיב, ולי זה איזושהי תובנה מדהימה שהיא נופלת לי יותר ויותר עם החיים. אני פשוט קוראת את זה המון, ואני פתאום כל פעם זה מדהים אותי איך היהדות גם כל כך מדויקת ומחברת את כל מה שאני לומדת כל כך הרבה שנים. אני רואה איך הכל תמיד מדויק שם. למעשה, איך האדם נברא. האדם נברא, אוקיי? מהאפר, נכון? הוא נלקח מהאפר. זאת אומרת, מכלום. מה אנחנו לומדים מזה? אוקיי? בלי להיות דתי, בלי שום דבר. מה אנחנו לומדים מזה שהאדם נברא מהאפר? שהפחד הכי גדול של הגבר זה להיות כלום. זאת אומרת, אם אישה תדרוך לגבר על המקום הזה של להיות כלום, הוא כבוי. התשוקה שלו אפס. אוקיי? כי זה הפחד הכי גדול שלו, כי הוא נברא מכלום, הוא נברא מאפר. ולכן גם יש משמעות מאוד גדולה למה שנקרא להרים לגבר, כן? מה שנקרא להעריך את העשייה שלו. בטח אם הוא לא משתף והכל, כי גברים גם ככה לא משתפים, אבל לנסות להיות נביאות, אוקיי? כמו נביא, ולהרים לו על כל מה שהוא עושה, גם אם זה מעט, גם אם זה יותר, גם אם זה פחות. הם צריכים את ההערכה הזאת לעשייה שלהם, לקיום שלהם בעולם, אבל לא כמשהו כללי, אלא ממש של איזה אבא אני, איזה גבר אני בעבודה, איזה איש אני, זאת אומרת, הם צריכים את זה. כי זה ממש, שוב, אני לא אומרת את זה כי הם צריכים את זה, כי הנאל שמואלי קמה בבוקר וגילתה את זה. זה קיומי, אוקיי? זה הישרדותי, הוא נברא מכלום. ותראו איזה דבר מדהים זה. האישה נבראה מצלע של הגבר. עכשיו יש פה משהו מלחיץ, אבל מצד שני, גם אם מודעים אליו, הוא בעצם מרפא. ברגע שהיא נבראה מהצלע של הגבר, והלוואי וגברים מקשיבים לי, כי שתדעו שעקיבא שמע את זה ביחד איתי, וזה השתנתה לנו הזוגיות. אני לא צוחקת, אמיתי. הדבר הקטן הזה שעכשיו אני אגיד, משנה זוגיות. ברגע שגבר מבין שבגלל שאישה נבראה מהצלע שלו, הפחד הכי גדול של האישה יהיה להיבלע לתוכו. זאת אומרת, גבר לא סתם בנישואים מקדש את אשתו. מה הכוונה מקדש אותה? מקדש אותה על פני כל הנשים הקיימות בעולם. למה אני לא קידשתי את עקיבא בחתונה? כי הוא בעצם מייחד אותי, מפריד אותי מכל הנשים שקיימות בעולם. ואז הדבר המדהים הוא, שאם גבר ידע שאישה לא מעניין אותה מחמאות כלליות, לא מעניין אותה שתגיד לה עכשיו שהאוכל טעים, לא מעניין אותה, לא מעניין אותה שתגיד לה איך הספה יפה, הספה שהיא קנתה, מעניין אותה שתגיד לה איפה מצאת את המתכון לאוכל הזה, איזה אישה מטורפת את, מדהימה, מיוחדת את, שאת מכינה אוכל כזה נדיר, לא טעמתי אוכל כזה מימיי. אספר לכם סיפור של חבר מאוד טוב שלנו, שהוא תמיד, אני תמיד אומרת, אם אני צריכה להעביר הדרכה לגברים, איך להזין את האישה, צריך לקחת דוגמה ממנו. הוא יש לו את זה בטבעי, יש לו כל מיני חסרונות אחרים, כן, אבל כל אחד מהמעלות שלו, מה שנקרא, ולצורך העניין, שתבינו סיטואציה אמיתית מחנוכה. המשפחה שלו, כולם נסעו לחופשה משפחתית, מורחבת, אוקיי? המשפחה שלו סגרה חופשה משפחתית מורחבת. והיא אשתו, שהיא חברה מאוד טובה שלי, עוברת תקופה מאוד קשה. והיא אמרה, הדבר האחרון שבא לי עכשיו, זה להיות באיזה וילה עם 7,000 אנשים, אני לא פנויה לזה רגשית, אני לא יכולה להיות שם. וסגרה מלון, כדי שהילדים שלה היו חלק מכל הדבר הזה והכל, ולא להפריד אותם מהבני דודים בזה, היא אמרה להם, הילדים יהיו איתכם, ואנחנו סגרנו מלון ליד, כדי שמדי פעם יהיה לי את השקט. וכתבה הודעה על המצב שלה, וכאילו לא עשתה את זה בצורה מגילה, כתבה הודעה שהיא בתקופה רגישה, ועוברת משהו מאתגר, והיא צריכה את הפינה שלה וכו' וכו'. עכשיו, זה המשפחה שלו. הוא בא אלינו, והוא מספר לי, הנאל, את לא מאמינה. ככה הוא אומר לי, ואשתו לא לידו. את לא מאמינה איזה אישה גאונה יש לי. אני אומרת לו, וואלה, מה?
את צריכה ללמוד ממנה. הוא אומר לי, אמרתי לו, כן, באמת? הוא אומר לי, את לא מבינה איזה גאונה. היא, מה היא עשתה? היא ראתה שקשה לה רגשית, אבל היא סגרה על עצמה מלון, היא ראתה את עצמה. את יודעת איזה מיוחדת היא? תגידי לי איזה אישה הייתה מסוגלת לעשות דבר כזה. עכשיו, יש כל כך הרבה גברים שהיו יכולים להסתכל על זה הפוך ולהגיד, מה את פורשת מהכלל, זה לא יפה, זה לא מתאים, מה אנחנו כזה כאילו פנסי שמנסי, הולכים למלון וכולם ישנו בווילה, מה אנחנו מדירים את עצמנו, מפרידים את עצמנו, זאת אומרת, יכל לבוא אליה בטענות. מה הוא עושה? הוא אומר לה, איזה מטורפת את, איזה מדהימה את שסגרת מלון. זאת אומרת, הוא רואה את המיוחדות במעשים שבסך הכל הם יכולים להשתמע לשני פנים. מה הוא עושה? ברגע שהוא מחמיא לאשתו ככה, והיא יודעת את זה, כי שנייה אחרי זה אני והיא מדברות בטלפון ואני מוסרת לה את מה שהוא אמר לי, מה קורה? היא עפה על עצמה על 200, והיא עפה עליו על 200. ואישה שעפה על בעלה, תאמינו לי, שמה שאמרנו על הגנבי תשוקה, כל הנורות נדלקות, חזרה. ואני אומרת לכם את זה, כי א', אני אישה, אבל ב', כי אני יודעת מה אנחנו צריכות. אם גבר רואה אותנו, ונותן לנו מזון לנשיות, ושוב פעם, הוא מקדש אותי, מזון לנשיות זה לא מחמאה שכל אחת מכן יכולה לשמוע. זה לא מחמאה שגם השכנה שלי יכולה לשמוע, האוכל שלך טעים. או איזה בית יפה יש לך, זה לא מעניין אותי. אני רוצה מחמאה, אני רוצה שעקיבא יחמיא לי מחמאה, שאף אחד פה מהזום הזה לא יכולה לקבל, רק ענאל שמואלי. ואם אני ארגיש שאני מיוחדת בעיני בעלי, ופתאום הוא יגיד לי, אין, כשאת לובשת את הבגד הזה, אני כל כך מתרגש ממך. זאת אומרת, כשהוא ייחד אותי ויקדש אותי, אז אני מרגישה מורמת מעם. אז הלב שלי נפתח, ואז יש לי תשוקה אליך. למה שני הדברים האלה קורים? מהסיבה הפשוטה שזה שורש האנושות. גבר נברא. תקשיבו, זה דבר מטורף וחשוב להבין את זה, ושתדעו לכם שאני יכולה להרחיב שעה רק על המבנה הפיזיולוגי, אתם לא מבינים כמה הסימונים זה מפיל, על הנושא הזה של איך גבר בנוי ואיך אישה בנויה, וזה כולנו בנויים אותו דבר, גבר בנוי כגבר ואישה בנויה כגבר מבחינת איברים, אוקיי? אז זה דבר מדהים ללמוד, כי איך אם רק נקשיב לטבע, ונחזור לטבע, ולא נתבלבל מכל ההוליות שקורה, אלא פשוט נעניק, אוקיי, בעין, את מה שהשני צריך וזקוק, אז כבר חוזרת התשוקה, אוקיי? תחשבו, באמת תהיו כנים עם עצמכם, זה מטורף, כאילו, שאלו את עצמכם, מתי קיבלתם הודעה כזאת של באמצע היום, בטח שמי שנשוי כמה שנים, באמצע היום שהגבר שולח לך, אפילו יותר מהודעה אחת, של אני ממש מתרגש ממך. תודה שאת כל כך רואה את הילדים שלנו, שאת ככה וככה. איזה מיוחדת את, שאני חוזר הביתה, ואני רואה שהבנות כבר מקולחות ובמיטות. או איזה מדהים אתה, שאתה גם מצליח לתפעל את העבודה, וגם מצליח להיות אבא. איזה מדהים אתה, שעם כל כמה שאתה עסוק, מדי פעם, אז אתה גם זוכר, לקחת את אחת הילדות לרופא שיניים, אוקיי? זאת אומרת, זה דברים טכניים שהם מובנים מאליהם, אבל למעשה, ככל שאנחנו מרימים אחד לשנייה, כל אחד בכיוונים אמרתי, מזון לנשיות ומזון לגבריות, שני דברים שונים, מזון לנשיות זה אני מקדש אותך על נשים אחרות, כל מחמאה כל אחת יכולה לקבל זה לא רלוונטי, כל מחמאה שרק אני יכולה לקבל זה מה שירים לי, וגבר זה הערכה, להעריך, להרים. וכששני הדברים האלה קורים, יש פתיחות הלב. וכשיש פתיחות הלב, אפשר לדבר על כל שאר הדברים, ובין הסתם יש לכל זוג את המשקעים שלו, ואת האתגרים שלו, וקונפליקטים, ודברים שיושבים לו, אבל אי אפשר לדבר על זה אם אין את הבסיס הזה. אם אין שנייה את ההרגשה של רגע, יש לי בשביל מה? שנייה, אני מיוחדת, אני מעניינת אותך בכלל, אתה בכלל רוצה אותי? כאילו אתה, זאת אומרת, צריך שנייה להיות בבסיס הזה. ואני רוצה שנייה לסיים, ואז כאילו, אולי אני אסיים אפילו באתגר, ואני אגיד שהדבר הכי מדהים בתשוקה, ואני ממש רואה את זה, זה שאני אשתמש במונחים שלי, כי אני כמובן דתייה, זה שזה בחירה. אני מאמינה שבכל דבר שאנחנו חיים בעולם הזה,
זה בחירה שלי מה לעשות עם הדבר הזה. עכשיו, מתי יכולה להיות בחירה? רק אם יש את ההתנגדות. והדבר המדהים הוא, שאתם לא מאמינים, כשהתחלתי לחשוב איך אני בונה את ההרצאה ואיך אני מזקקת רק את המסרים העיקריים, כי אמרתי לכם, זה כל נושא שאמרתי, תחשבו, זה קורס שלם. הסתכלתי על מחקרים, ופשוט ראיתי שהם גם, וממש ראיתי את זה בקליניקה, שכמעט תמיד שינויים זוגיים, אוקיי? אפילו עכשיו באתגר הזוגי ממש ראיתי את זה, שהרבה נשים אמרו לי לצורך העניין, אני נורא רוצה להיות באתגר, אבל הגבר שלי פחות בעניין. או, פנו אליי גם גברים, ואמרו לי, אני ממש רוצה שינוי, אבל אשתי ממש לא. זאת אומרת, ובקליניקה הייתי רואה את זה בצורה מדהימה, שתמיד שני בני הזוג בסוף באים, כן, מאיזושהי סיבה, אתגר, קושי וכולי, אבל תמיד זה כאחד משך. תמיד כאחד רצה יותר. ואני רוצה להגיד לכם עליי ועל עקיבא, פשוט דיברתי על זה בלייב, אם אתם רוצים לשמוע אותו, דיברתי בלייב של כל האתגר הזוגי, אני לא רוצה להרחיב עכשיו את זה, אבל דיברתי בלייב על המשבר שעברנו בגיל 40 של עקיבא, ושהוא שינה לנו את כל לא שינה לנו, העיר אותנו מהתרדמת הזאת שהיינו, ואני רוצה להגיד לכם שכשעקיבא בא אליי ואמר לי, אני לא מאושר, אני צריך יותר מהזוגיות הזו, או יותר נכון, יותר מדויק להגיד, מה שהיה עד עכשיו לא היה מהמם, אני רוצה משהו אחר, אני רוצה משהו חדש, אני צריך יותר ו... ואני רוצה להגיד לכם, שאני ממש לא הייתי חמודה כשהוא אמר לי את זה. אני ממש התנגדתי, אוקיי? וזה כל כך מדהים, איך שיש בזוגיות תמיד אחד, שמושך לשינוי, כי תמיד זה מזכך את העניין של הבחירה. זאת אומרת, אני לא יכולה לבחור לאכול בריא, אם אין לי אוכל לא בריא. אני לא יכולה לבחור לרזות, אם אני יכולה גם שלא לרזות. זאת אומרת, תמיד בכל דבר שהוא כביכול טוב לנו, תמיד תהיה התנגדות. וזה דבר טרנספורמטיבי להבין את זה. כי זה כאילו כמו איזה כוח נורא נורא חזק, שבסוף, אם אני באמת בוחר בעצמי, או בוחר לצורך העניין בהרצאה הזו, בזוגיות שלי, אז אני צומח. אני יכולה להגיד לכם עליי, שאחרי ההתנגדות שהייתה לי, כי הילדה שבי נורא התנגדה, מה קרה? מה פתאום אתה לא מאושר? מה אז אתה לא אוהב אותי? אז הוא אמר, זה לא קשור לאהבה, אני פשוט, עד עכשיו, היינו מאוד הישרדותי, פתאום גילינו שאין לנו תחביבים, שאין לנו לכל אחד את העולם שלו הפרטי, וגילינו כל מיני דברים, ממש היינו בתרדמת כזאת של ממש לנהל את הדבר הזה שנקרא עסק, בית, אבל כל הנושא של הזוגיות, חוץ מחופשה פעם ודייט פה ושם, לא, שזה גם חמוד, זה נחמד, הכל טוב, זה הרבה, יש גם אנשים שלא עושים את זה, אבל זה לא, מה זה מחזיק דייט פעם בחופשה, פעם בשנה, זה מחזיק את השבוע שאחרי זה, בוא נודה לאמת, אולי את היום אחרי זה. זאת אומרת, אמרנו, תשוקה זה גל, צריך כל הזמן לתחזק את זה. אז פתאום שהוא בא לה עם זה, והתנגדתי, אחרי שקיבלתי את זה, ושנייה נשמתי לתוך זה, ואמרתי, אנל, בסך הכל הוא לא רוצה לעזוב אותך, בואי תנשמי, הוא לא רוצה להתגרש ממך, כי זה מה ששמעתי, כן? הוא רק רוצה שיהיה יותר טוב. וברגע שהצלחתי לשחרר את ההתנגדות הזאת, כי הרי ממה פחדתי? משינוי. מי מפחד משינוי? אדם הישרדותי. אתם זוכרים מה שאמרנו בהרצאה הראשונה, בתחילת ההרצאה, כולנו, בני האדם, יצורי העולם, יצורים הישרדותיים, אוקיי? ולכן ברגע שיציעו לנו משהו, אנחנו תמיד נתנגד. כי אנחנו מפחדים מהשינוי. עכשיו, אגב, הדבר המטורף הוא שאנחנו גם מתרגלים לרע, שזה הרצאה בפני עצמה, אבל אנחנו גם נתרגל להרגלים שהם לא טובים, אנחנו נתרגל ליובש, יובש אינטימי, יובש תשוקתי, אנחנו נתרגל ונספר לעצמנו כל מיני סיפורים, וכשנראה את זה אצל השכנה, אנחנו נגיד לעצמנו, וואי, איך בא לי שבא לי, גם ידבר עליי ככה, ואני אחזור לבעלי ואני אגיד לו, אוף, אני רוצה שתדבר עליי ככה, ואז הוא יגיד לי, לא, לא בא לי לדבר עלייך ככה, או לא, אני לא כזה, ככה אני זה אני, וזהו, ואז פה נעצרת השיחה, ועובר עוד שבוע ועוד שבוע, מה קורה לזוגיות? היא מתה. אתם לא מבינים בכלל שזה, אנשים חושבים כאילו, בגלל שאני אדחוק את זה, בגלל שאני לא אקבל את המחמאות שאני צריכה, בגלל שאני לא אקבל את האינטימיות שאנחנו זקוקים לה, אז בעצם כאילו אנחנו לא רואים את זה. אבל זה לא קורה, זה פשוט יובש, הצמח עוד מים לא מקבל, ועוד מים הוא לא מקבל, ועוד מים, עד שהוא מת, הוא נבול, ובדיוק ככה אנשים מתעוררים, ואני אומרת לכם את זה לצערי הרב, מניסיון רב, שהמון זוגות מתעוררים, אנשים בטוחים שהסיבה לגירושים מספר אחד, זה כי מישהו בגד, או כי יש איזשהו טרגדיה נוראית במה שקשור לכסף, איזה משבר אמון מאוד גדול, זה סיבות שקורות, אבל הסיבה מספר אחת היא קורית מחוסר קשר. זאת אומרת, אנשים מתעוררים, ואתם בטוח מכירים אנשים כאלה, או סיפורים כאלה, או ששמעתם סיפורים כאלה, של אנשים שמתעוררים ואומרים פתאום משום מקום, היא נגמרה אהבה.
לא יודע, אנחנו כבר לא מתאימים. מה שהיה אז, אנחנו כבר לא מתאימים. עכשיו, מה זה נגמר האהבה? מה זה, זה גויאבה, זה איזשהו פרי שיש לו תאריך בשלות, ומתי שהוא נגמר את האהבה, אז קודם כל תעדכנו אותי בתחילת הנישואים, כי חבל על השברון לב שלי, שאני אדע, אחרי 15 שנה, 30 שנה, 50 שנה, מתי הגויאבה הזאת, התאריך שלה נגמר, כדי שאנחנו חבל, מה אנחנו עושים ביחד? זה בדיוק העניין. הרי הבן אדם לא מתעורר בבוקר ונגמרת לו האהבה, נגמרת לו התשוקה. זה נובע מזה שאנחנו עושים את זה, ושאנחנו לא קשובים לבן הזוג, ובן הזוג רוצה שינוי, ושתבינו שזה מדהים, כי בסוף כל הרעיון שיצרתי את האתגר הזוגי זה בדיוק היה, שפתאום קלטתי שסבבה, ידע זה מהמם, ידע זה מדהים, אבל זה בדיוק כמו לדעת את כל הלכת לחדר כושר, אוקיי? ולדעת את מה כל מכשיר בדיוק עושה, ואיזה פעולה, אם אני אהיה במכשיר הזה, מה זה יעשה לי, ועל איזה שריר זה יעבוד, אבל לא לעלות על המכשירים. וזה בדיוק הסיבה שעשיתי את האתגר, כי אמרתי, צריך בסוף להכריח אותנו בהישרדות היומיומית, לאיזושהי מסגרת כלילה, אני לא ממציאה שם את הגלגל, אבל לאיזושהי מסגרת שהיא תוחמת אותנו, שהיא מכריחה אותנו לפגוש אחד את השנייה. והדבר המטורף זה שפתאום, תחשבו, זה אתגר. אני לא מציעה פה לאנשים איזשהו טיפול רגשי עמוק, טה-טה-טה-טה, ואנשים, זוגות שפנו אליי, הגבר התנגד לזה. אז תחשבו איזה, או האישה התנגדה לזה, אז תחשבו איזה מטורף זה. איזה מטורף זה, שדבר, אתגר זוגי, לא הצעתי עכשיו איזה טיפול, בואו אולי תפתחו את הלב, שימו את הלב שלכם על המזבח ואני אטפל בכם, שאני יכולה להבין שיש התנגדות, למרות שגם שם צריך לעבור תהליך, אבל נושא אחר. אתגר זוגי, כיפי, קליל, בואו, משימה פה, משימה שם, תחזוק הזוגיות, כיף, וזה אנשים התנגדו, כי זה המקום ההישרדותי, שאנחנו משמרים את הקיים, אנחנו מפחדים משינוי, וכשאנחנו נמצאים במקום הזה, לא להשלות את עצמכם, לא להגיד לעצמכם, יום יבוא, הילדים יגדלו, ואז יהיה לנו זמן אחד לשנייה. או יום יבוא, שבוע הבא, אני ארגע שנייה מהעומס שיש לי בעבודה, ואני אוכל איזה, או הילד יגדל, או אני זה, כל מיני להגיד לעצמי כל מיני דברים כאלה, שהם מנטרות כאלה שנורא מעודדות אותי, אבל הן לא נותנות לי לפרוח בתוך הזוגיות שלי. ואני רוצה לסיים ולהגיד בגוף ראשון, שאני יכולה להגיד לכם, ואני מגדירה את עצמי כאחת שלאורך כל השנים, בטח שזה העיסוק שלי, היה לי מודעות מאוד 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 גדולה לנושא הזוגי. אז אני לא רוצה לחשוב על אנשים שזה לא העניין שלהם בחיים. אני למדתי את זה, אימון זוגי, ייעוץ זוגי, הדרכת קלות, באמת, מה שאתם לא רוצים. אני עדיין כל הזמן לומדת, ואני בעצמי, כשאם עקיבא לא היה אומר לי עד כאן, די, התאים לי, הספיק לי, אני רוצה עכשיו יותר מהזוגיות הזו. אני יכולה להגיד לכם היום, שאני מודה לו, שהוא עשה את זה. שאני מודה לו, אני בדיוק הקלטתי פודקאסט, ודיברתי על זה בפודקאסט, שאמרתי, אני איפשהו מודה לו, שהוא מה שנקרא, כזה, לא יודעת איך אומרים את הביטוי הזה, אבל כאילו, עם הרגליים, ואמר חלס. וזה היה לי קשה. וזה לא היה באותו יום עשיתי עם עצמי השלמה, לקח כמה שבועות, זה היה תהליך, עד שהייתי מוכנה לקבל את זה, להסתכל על זה בעיניים ולהגיד יש פה הזדמנות. הבן אדם לא אמר לי הוא רוצה לעזוב אותי, הוא רוצה פה שינוי, זה מה שהוא אמר, לא להקצין. ואז שירדנו לפרטים מה הוא רוצה בדיוק, מה זה גרם, לאפשר לי להגיד מה אני רוצה. ופתאום אמרתי מה? גם אני רוצה דברים, גם לי יש בקשות, וואו, פתאום דברים שחשובים לי, כי הרי הוא יש לו בקשות. אז פתאום זה שם אותי בעמדה שזה גם יחיה אותי, שאני לא ידעתי בכלל שזה חסר לי. אני לא ידעתי שאני זקוקה לזה, כי אני הייתי באוטומט. אני הייתי בגידול של הבנות, בדייט פעם ב100 שנה, ובחופשה הזוגית פעם בשנה. שברוך השם, באמת זה יתאפשר בזכות אמא שלי, ואני לא בטוחה שיש את זה לכל זוג. אז תחשבו שיכול להיות שהיינו בתרדמת הזאת עוד המון שנים, אם עקיבא לא היה מתעורר, והיינו בסדר, היינו זוג בסדר. אבל לא היה את ההתרגשות. ואני יכולה להגיד לכם, שכמו שאמרנו התשוקה שיגאל, שהיום שאני רואה את עקיבא, לפעמים אני רואה אותו באחד האדם, אבל לפעמים אני רואה אותו והלב שלי, אימא'לה, מתרגש, ממש מתרגש. מה, אנחנו 18 שנים ביחד, 19 אם סופרים את כל המסביב. זה מטורף. והלב שלי מתרגש אליו. ואני משתוקקת אליו הרבה פעמים, ואני רוצה שהוא יחזור הביתה לא בשביל שהוא יקלח את המנות, כי בא לי לראות אותו, כי אני מתגעגעת אליו, וכולה יום אחד הוא לא הגיע הביתה, ואני לא אומרת לכם את זה
כדי שתסתכלו עליי ותגידו איזה כיף לה. לא, אני אומרת לכם את זה כדי שתגידו, אתם יכולים שזה יקרה לכם. אתם יכולים להשיג את זה. אתם יכולים לקחת את האחריות על הזוגיות שלכם. אתם יכולים להחזיר את הכדור בידיים שלכם, כי גם אני הייתי בכל המקומות האלו. ויכול להיות גם שאני עוד פעם בעתיד. אבל אני אומרת, עצם זה שיש לי יד על הסטופר, ואני יכולה לפעול למען הזוגיות שלי ולעשות משהו למען הזוגיות שלי, אני כבר נמצאת בנקודה, במקום אחר מכל שאר הזוגות בעולם, ולכן אמרתי לכל מי כל הזמן אמרתי את זה, שכל מי שנרשם לאתגר הזוגי מבחינתי, בעזרת השם, אני מקווה שאפילו משימה אחת יוכלו להמשיך ליישם לאורך השנים, כי זה באמת 7 שבועות, כל שבוע משימה וכולי, אבל אני אמרתי שאני מקווה ש, ש, שגם אחרי כל הדבר הזה, אנשים, עצם זה שהם בחרו בעצמם, בשנייה, למה? אני רוצה להגיד לכם שהייתה לי התלבטות מאוד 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 קשה אם לקחת איזה 700 שקל או 800 שקל, או לקחת כלום. ואחת הסיבות שלקחנו את המחיר הזה, שהוא כרגע, בגלל שזה המחזור הראשון הוא פיילוט וכולי, זה כי אמרתי, וזה הייתה לי איזושהי תובנה, כן, זה שמע לכם מוזר, אבל אמרתי, אני צריכה שאנשים ישלמו. כי אם הם לא ישלמו, ויזניחו את עצמם, מגידו על 10 שקלים. לא נורא, לא נעשה את המשימה היום. לא מעניין, אוקיי? אני רוצה שאנשים, ועכשיו לא רציתי מצד שני גם לקחת עכשיו הרבה, כי זה בכל זאת זה מחזור ראשון. אבל כן רציתי לשים סכום, שבכל זאת אנשים יחשבו רגע, מה השקעתי, מה, אני לא אקשיב שנייה למה שהיא אומרת, מה, אני לא אעשה את המשימה היום. אשכרה לגרום לאנשים להתחייב לעצמם. כאילו זה היה המטרה. אז זהו. אז אני רוצה לסגור את ההרצאה, תמיד קשה לי לסיים, אני יכולה לדבר, כשאומרים לי דברי על איזשהו נושא זוגי, אני יכולה לדבר 5 שעות, וזה מטורף, תחשבו שלא שתיתי כוס מים, לא כלום, תמיד זה ככה, תמיד כל הסדנות, לא משנה מה עשיתי, תמיד זה היה ככה, היה לי קשה לסיים, אז מה שלא השתנה אז לא השתנה היום, אבל אני רוצה בכל זאת לסיים, כדי שאנשים יוכלו לקבל את זה, וזה לא יהיה ארוך להם מדי, למרות שנראה לי זה כבר כן יצא קצת ארוך, אבל לא נורא. ודבר ראשון, קודם כל להגיד תודה. תודה לכל מי שהצטרף לזום הזה והקשיב, ובאמת, שנייה, שעה מהחיים שלו עצר, ואשכרה, בואנה, העניק לעצמו משהו, הקשיב, פתח את הראש. אני חושבת באמת שזה נורא נורא חשוב לפתוח את הראש, כל הזמן לשים על כל דבר שאנחנו חושבים אותו, שנייה סימן שאלה, זה משנה חיים, כאילו שנייה להגמיש את המחשבה. משנה, זה נושא שיחה אחרת, להגמיש את המחשבה, הרצאה אחרת, אבל אני מקווה שלקחתם משהו אחד מההרצאה הזאת, אני מקווה שתיקחו את זה, ואולי גם תעשו עם זה משהו, ולא רק באמת הקשבתם, אולי אפילו תכתבו לכם עכשיו איזה כמה נקודות, או תשתפו את זה איזה מישהו את ההרצאה, מה שלמדתם, הרבה פעמים שמדברים על הדברים זה כאילו נטמע כזה, וזהו, שיהיה לכולם בהצלחה. ושבאמת, שהכי קלישאתי שיש, שרק אהבה תנצח, כאילו, אימא לזוגיות, באמת, זה הדבר הכי טרנספורמטיבי שיש, כי מי יכול להפגיש אותנו? עם כל מה שאמרתי, אם לא הבן או בת הזוג, זה דברים שקורים רק כשהלב פתוח וחשופים אחד לשנייה, ופתאום רואים את כל הפגמים אחד של השנייה, שזה מתנה, זוגיות זה מתנה, באמת. אז זהו, שיהיה לילה טוב לכולם.